הגיע הזמן להשכבות, את הסרט לכבות, להיכנס אל המיטות. יש לכם 2 דקות לצחצח את השיניים ולשתות דחוף כוס מים. יש שירים או סיפורים, אל תתחילו עם הריבים. בהשכבות תמיד עושים לנו צרות, פתאום כואבות לכם הרגליים והגבות. בהשכבות סרטונים רוצים לראות, תעשו לי נעים, אם לא אנחנו לא נרדמים. יוצאים רק לשתות ונתקעים במטבח שעות, לא נרדמים אחרי 3 שירים, לא משחררים אותנו בחיים. פתאום אתם ממש רעבים. בהשכבות תהיו איתה קצת פחות, בוא אליי, אוהבים אתכם אבל די. בהשכבות את האור לכבות, סוף סוף נרדמתם, נשיקה ולהתראות.